הזכרת שגל הוא האסטרולוגיה הכוכבים, הוא נבחר על ידי מגזין W לאחד מהאסטרולוגים המובילים בארצות הברית, אתה חי שם כבר 20 שנה. במהלך הפרסומות, אתה ביקשת מראש את תאריכי הלידה שלנו ואת שעת הלידה, את מקום הלידה. אמרת לנו כל מיני דברים בפרסומות שהיו מאוד מאוד מדויקים, אבל גם אמרת לנו דבר, משפט מאוד חשוב. אני לא קורא את העתיד. לא, אני חושב שאסטרולוגיה זה כמו גוגל מאפ. את רוצה לנסוע לתל אביב, את נכנסה את הכתובת, פתאום גוגל אומר, תפנה שמאלה כי יש הרבה פקקים. את יכולה לפנות ימינה. מה שהאסטרולוגיה עושה זה אומרת, תשמעי, יש לך צמתים בחיים שהולך להיות כבד, כמו שלקשתים עכשיו, או כמו שיש לחלק לגדיים עכשיו, או זרימה הרבה יותר טובה הולכת להיות לעקרבים מאוקטובר 11. יש איזשהו אלמנטים במפה שיכולים להגיד לך, יש צמתים מסוימים, אבל הבחירה החופשית היא שלך. אני מאמין שאנחנו קובעים את העתיד. מה שהאסטרולוגיה עושה זה להסתכל על העבר, להבין את ההווה, כדי לתת את הכלים להתמודד עם העתיד. וזה דבר שלמדתי בהוליווד, כי הרבה אנשים התווכחו אלפי שנים מה יותר חשוב, גורל או בחירה חופשית. מוזמנים להרצאה שלו בטוקהאוס ביום רביעי הבא, בתשע בערב, ותחפשו בגוגל את כל הפרטים, וההרצאה תעסוק בעיקר בשמות. בשמות. מרתק, מרתק, מרתק. גאל ססון, עד מתי אתה בארץ? עד ספטמבר 12.